סיפור הסרבנות שהגיע לתוך צה"ל. ואתמול או שלשום כל הסיפורים, יחידת גולני פיתחו, הדיחו מפקד, ומיד כולם שמו את הנשקים בערימה והסתלקו. לאן אנחנו הולכים בדבר הזה? אני מאחורי זה רוצה לחפש עוד משהו. האם המחלוקת היא כל כך עמוקה שאנחנו בעצם נקראים מבפנים? אנחנו במתח נורא, אני לא יודע אם כבר נקראנו או לא, אבל אין דין סרבנות מסייעת 51 כדין סרבנות טייסים או ממם או אנשי מודיעין אחר. למה? זה קטגוריה אחרת לגמרי. כי למה? סרבנות גולני שהדיחו להם את הממפי ואנחנו הולכים הביתה, אנחנו מכירים מאז קום המדינה. וזה לא מרד נגד המדינה, זה נרגד נגד החלטה של מישהו שהחליפו להם את המוקד, וזה באמת משהו נקודתי ואישי וחברות ובשם הקולגיאליות, זה לא מרד. בשום צורה, אריה, זה לא מרד בעיניך? לא, לא, ראינו כאלה הרבה פעמים. דפקו למישהו שבעה מחבוש, לא בצדק, כמו שאומרים, אז כל הפלוגה מזדהה איתו ומוחה. זה ראינו באמת בצבא בלי סוף. ומכניסים אותם למחבוש ופותרים את הבעיה תוך 7 ימים. הסרבנות של הטייסים, טייס שיושב עם גב למצלמה ואומר, אם הרפורמה, אם המהפכה המשפטית, ככה הוא אמר, תתקדם, אני לא מפציץ באיראן, זה קטגוריה אחרת לגמרי. זה לא נפקדות של חברים מגולני. ופה אנחנו באמצע הפיכה באמת, אבל זאת הפיכה צבאית. כי מה שקרה, זה שקבוצה גדולה של אנשי מילואים, חלקם בכירים, כן. אמרו לממשלה, הניחו כן. אקדח על השולחן ואמרו, אם אתם מתקדמים, אנחנו לא איתכם, וזה אולטימטום, והממשלה נכנעה לאולטימטום, אבל זאת הסיטואציה, אנחנו חיים במצב שבו קבוצת אנשי צבא נתנה לממשלה אולטימטום, והממשלה קיבלה. שמע, אני מוכרח להגיד שכשאני שומע את המילים, הקשות והאיומות והנוראות, הפיכה צבאית, ברור, אני חושב שכל בר דעת בשרו חידודין, וגם בשרי וגם בשרך, האם אתה לא, אתה ואתה לא היחידי, ממהר מדי הרבה כשאתה קורא לזה מהפכה צבאית, הרבה, מהפכה צבאית מה עושה? לוקחת את הנשק, לוקחת את השריוניות, עולה על בית השידור הראשון שהיא מוצאת, ואם היא יכולה גם אוסרת ועוזקת את המנהיגות הפוליטית, והנה המהפכה הצבאית, זה היום ונורא גם בלי המהפכה הצבאית, אריה. נכון, אבל המהפכה שאתה תיארת היא המהפכה הקודמת. פעם היו עושים ככה, כמה טנקים יש לך, כמה טנקים יש לי, אני ראש ממשלה. אבל היום לכל אחד יש תחנת שידור בבית. אתה לא צריך להשתדלת על השידור הממלכתי בשביל לשדר למיליונים. והמשמעות של השינוי שהוא טכנולוגי וחברתי, גורמת לכך שהיום אתה באמת כבר לא צריך להוציא טנקים לרחובות כדי למנוע משלטון לעשות משהו או להכריח אותו לעשות משהו אחר. אתה יודע יותר ממצוין, לא רק כידן היסטורי מופלג, אלא אתה יודע... אני הייתי יודע כל מה שאני לא יודע, אז הייתי גאון. אני לא טענתי שאתה גאון, והידיעה הזו שעכשיו הגעת אליה, הידיעה מה שאינך יודע, אני לא צריך לספר לך שזה אחד האידיאלים הגדולים של הדעת, לדעת מה אינך יודע, ומה שכבר לא נדע בחיינו, אבל עזוב את זה. שמע, בכל זאת, בענייני מתחים חברתיים ומהפכות חברתיות וכאוס חברתי, רדיפות, אתה יודע היטב מה זה. ואני שואל את עצמי, דווקא מתוך הפרספקטיבה ההיסטורית שלך, האם אתה מרגיש שהימים הללו מתקרבים לימים ההם? אעלה דוגמה, אעלה דוגמה בפניך. הכרתי פעם יהודי חכם מאוד, בשבילי הוא תמיד היה זקן, כי הייתי עול ימים כשהכרתי, שסיפר לי איך בצעירותו, בגלל שהוא היה יוצא לחי, היה מי שרדף אותו, אדון בן גוריון, שרדף אותו וגרם לפיתוריו מבית ספר תיכון שבו הוא היה מורה, מורה לתנך, אפשר לחשוב מה הוא היה עושה לבן גוריון תוך כדי שהוא מלמד תנ"ך, ולאחר מכן בג"ץ החזיר אותו. אגב, הבג"ץ המותקף, הבג"ץ החזיר אותו לעבודה. וכפל בן גוריון, נדמה לי שהשנה היא 53 או 4, אתה תתקן אותי ואני מדבר כמובן על מי דיברתי עכשיו, אריה? דיברת על אבי מורי, דוקטור ישראל אלדד, אז הוא נקרא עוד שייב,
והוא הגיש בגץ באמת נגד בן גוריון, כי בן גוריון קבע שהוא לא יכול להיות מורה בישראל, כי הוא מטיף בעיתונו ובספריו למרד נגד המדינה. אגב, בן גוריון צדק. כלומר, זה נכון שככה אבא שלי כתב, אבל המסקנה שלו שאסור לו להיות מורה לא הייתה מקובלת על בגץ, ובגץ פסק לטובתו של אבא שלי, אבל זה לא עזר, כי לא נמצא שום מנהל בית ספר תיכון שרצה להעסיק אותו, כשהוא יודע שבן גוריון לא רוצה שיעסיק אותו. הדברים היו עקרוניים, ולא, למרות שהפרנסה הייתה מאוד דחוקה באותם שנים, ואנשי לחי נרדפו, בגץ אמר אז אמירה עקרונית, אבל בניגוד למצב היום, לבגץ אז לא הייתה שום יכולת לכפות על מנהל בית ספר תיכון להעסיק אותו. זאת הייתה אמירה, ומעבר לאמירה לא קרה כלום. אבל אני רוצה להשוות בין הימים הסוערים שאנחנו חיים בתוכם, והמתח הכבד, להתבונן לעבר וללמוד. גם אז היו מתחים איומים ונוראים, ובכל זאת החברה הישראלית נעה קדימה והצליחה לעגל את הפינות בסופו של דבר. כן, זה תופעת זקני צפת, שלא זוכרים דבר נורא כמו חורף או קיץ או מחירים. זה, היינו במצבים הרבה יותר קשים, ויצאנו מהם כי באמת איזשהו קו אמצע שהיו תקופות שבזתי לו, של מתינות ופשרנות, גברה על אותם קצוות שהיו מוכנים בשלב מסוים להגיע למלחמת אחים. והיו כאלה בשני הצדדים, אבל השכל הישר ניצח. אני מקווה שהוא ינצח גם היום.